שלום וברוכים הבאים למדריך שלי שיסביר לכם איך ליצור פוסט ללת מימדי לפייסבוק אז החדשות הטובות הן שאתם לא באמת חייבים להכיר תוכנות ללת מימד כמו 3DS Max, Cinema 4D, בלנדר וכולי אתם יכולים לעשות את זה בכל מיני דרכים אז המדריך הספציפי הזה נועד לפשוטי העם ככה מה שנקרא לאלו שאין להם את התוכנות היקרות האלו אבל יש להם Windows 10 ולכל Windows 10 חוקי יש להגיד יש את התוכנה pain 3D אז בואו נתחיל. שוב, המדריך הזה מיועד למי שיש Windows 10. איך אני נכנס לצייר? אני רושם בחיפוש Paint 3D, כבר מופיע לי כאן, פותח אותו ווואלה. רק חשוב לי להדגיש, מה שעולה במדריך הזה, אלו תהליכי מידול מורכבים יותר. אני פשוט אראה לכם משהו בסיסי, המדריך הזה יתמקד יותר בהוצאת הפורמט הנכון לפייסבוק. את שאר תהליכי המידול אני משאיר לכם, תתפרו. פותחים קובץ חדש, וכאן בבר למעלה אתם יכולים לראות את הכלים שיש לנו. נלחץ על כלי ה-3D shapes. 3D shapes מחולק ל-3D models, 3D objects ו-3D doodle. אני למשל אצייר איזשהו פרח קטן. סליחה על יכולות האיור, אני לא מצייר עם וואקום, עם עכבר, אז uh, תסלחו לי. <laughs> וכעת אנחנו יכולים לראות שבעצם הוא תלת ממדי אני לוחץ פה על כלי ה-3D view. ואני יכול לראות שהוא תלת מימדי. עכשיו, אני אתן לכם סקירה קצרה על הכלים שיש כאן. יש לנו Rotate על ציר ה-Z, יש לנו Rotate על ציר ה-Y, קונטרול Z בשביל לחזור, ויש לנו Rotate על ציר ה-X. עכשיו, הכלי הזה למשל, מה שהוא נותן לנו, אני יכול להקטין את העובי, להרחיב את העובי, וזה תלוי פשוט איפה אני עומד. זאת אומרת אם אני אעמוד ככה אני אוכל להקטין אפילו גם מכאן את הרוחב שלו, אני יכול לסובב אותו, להכניס אותו ככה ולראות מה נוצר. פשוט, לא? עכשיו יש לי פה גם את כלי הצביעה. אני יכול לבחור את המטריאל שלי, את החומר בין כל אפשרויות האלו כשאתם יכולים, לבחור כל אחד ואחד ולראות איך הוא משפיע. נניח ניקח את כלי הבראש. וכאן תחת מרקט תוכלו לראות שיש לי את כל סוגי המברשות האלו. אני אבחר בקריון, ונצייר עליו קצת טיפה. נניח את זה אהבתי ועכשיו אני שומר, עושה סייב בין 3D אובייקטס נקרא לו טסט סייב אין 3D ועכשיו אני אעשה לו אקספורט פייל הפורמט שפייסבוק מקבל זה 3D GLB נוציא אותו, נשמור אותו לאן שאנחנו רוצים, כאן זה הדסקטופ, תכינו קפה בינתיים, שמר, אז אל תכינו קפה. מה שחשוב עוד לשים לב, גדלי הקובץ שפייסבוק מקבל זה עד 3.1 מגבייט, ככה שאם יש לכם יותר, תצטרכו לעשות צורה... פחות מורכבת כנראה, או להשתמש פחות בטקסטורה, אם יצא לכם יותר מ-3.1 מגבייט, רוב הסיכויים שהצביעה שהשתמשתם בה, הטקסטורה, המטריאל, הם קצת מורכבים וקצת מעלים את גודל הקובץ, הייתי מנס לכם להוריד, לפחות בשלב הזה פייסבוק לא מאפשרת מעל תנועל הקובץ האלו, נקווה שבעתיד כן. עכשיו, יש לנו שתי כלים, הכלי הראשון, אני אשים לכם לינק למטה, הוא כלי שבעצם בודק אם הקובץ תקין. למרות שאני יכול גם להיכנס לדף הפייסבוק ולגרור לשם את הקובץ, אבל אם נוצרת לכם איזושהי בעיה והקובץ לא תקין, כאן הוא יודע לכם מה הבעיה. נלחץ על שוס פייל, נבחר את הקובץ, test.glb ו-validate. וקיבלתי אירוע. האירוע היה שגודל קובץ, כמו שאמרתי, מעל 3.1 מגבייט. אז מה אנחנו יכולים לעשות במקרה הזה? כאן ספציפית, מה שאני אעשה, עשיתי קונטרול Z ביטלתי את הצביעה, אני אנסה לשמוע אותו כרגיל, כמו שהראיתי מקודם, ללא הצביעה, export file, GLB, ונוציא אותו לטסט GLB. עכשיו ננסה שוב, אין צורך לפחות את הקובץ כי בעצם זה אותו שם קובץ, והוא אומר שהקובץ תקין. עכשיו אני אכנס לדף שלי ואני אראה איך מעלים את הקובץ. אני פותח את הדסקטופ, ופשוט מאוד לוחץ כאן על write something, גורר את הקובץ ונחכה שיטען, ברגע שאני רואה את הסימול 3D זה אומר שבעצם הוא זיהה את הקובץ כ-3D ואנחנו רואים פה את הסוג של פרח הזה שקצת התנפח לבלון, נראה חמוד ואני יכול לבחור כאן, זה השוס, אני יכול לבחור כאן רקע מתוך מגוון הרקעים שפייסבוק מציע לנו, נניח זה חמוד, אני יכול לסבור אותו כמו שאני רוצה, ואז אני לוחץ על פאבליש. פשוט, לא? מעולה. אז מקווה שנהנתם ואם אתם רוצים להשתדרג ולעלות לשלב הבא, מזמין אתכם בחום לראות את המדריך השני שיצרתי, שהוא לקצת יותר מטיבי לכת, ולבעלי תוכנות יותר מקצועיות, כדי שתוכלו לעלות עם העיצובים שלכם שלב אחת קדימה. אז ביי!